טוב, ערב טוב לכולם. כשאני למדתי בישיבה, היה לנו משגיח רוחני. בישיבה יש בדרך כלל שני קודקודים שמנווטים את הספינה. האחד הוא ראש הישיבה. ראש הישיבה הוא אחראי על הראש של בני הישיבה. כלומר, הוא מלמד את התלמידים בישיבה תורה, הוא מלמד אותם גם ללמוד תורה. כלומר, הוא מחדד אותם וגורם להם לחשוב נכון וללמוד נכון. המשגיח הרוחני, או המנהל הרוחני של הישיבה, יש לו תפקיד אחר. התפקיד של המשגיח הרוחני הוא לקחת את הגולם שהגיע אליו ולהפוך אותו לאבן יקרה. לקחת את הפחם, את האישיות של התלמיד הצעיר וללטש אותה ולאלפו מוסר. כלומר, להביא אותו לא רק לידיעת התורה, אלא גם ליישום של התורה ככתבה וכלשונה, דהיינו ללמד אותו מידות טובות. המשגיח הרוחני שלנו בישיבה, שמו היה הרב צבי הירש פלי, זכר צדיק לברכה. כשאני למדתי אצלו, כשאני ראיתי אותו, אני לא יכול להגיד שלמדתי אצלו, זה קצת יומרני, אבל הוא היה כמעט בן 90. אדם שבכל שנות חייו, מרגע שעמד על דעתו, עסק רק בדבר אחד. בלהביא את עצמו אל המקום הכי אמיתי והכי נכון על פי תורת ישראל, מבחינת העבודה המוסרית שלו. הוא היה גוש של מוסר, שרק מלהתבונן עליו, היינו יכולים ללמוד איך אדם צריך להתנהג. אני לא זוכר שראיתי תנועה אחת לא מחושבת שלו. כל תנועה הייתה מדודה, מדויקת, הייתה לו שליטה מוחלטת על ההתנהלות הרגשית שלו. הפנימייה של הישיבה הייתה בנויה 4 קומות. הקומה הראשונה הייתה קומת קרקע, והשביל לביתו של המשגיח עבר מאחורי הפנימייה של הישיבה. והוא, כשהיה עובר שם, היה הולך בצורה מדודה, ומעולם לא הסתכל לחדרים. גם אם עמדו שם בחורים, הוא לא בדק, הוא לא הסתכל, והיה מין ספורט כזה לכמה בחורים, לנסות למשוך את תשומת ליבו, שבכל זאת יסתכל, ומדברים בקול, או צועקים, או זורקים משהו, שום דבר. בחודש אלול, זה חודש שמעבר לעבודה המוסרית של כל השנה, זה חודש שבו האיש המוסרי מתכונן לימים הנוראים. אלו ימים של סליחות, אלו ימים של חשבון, אלו ימים שגם מי שכל יום עושה חשבון, זה מה שנקרא סוף שנה. בודקים את הניירות. והאיש הזה היה הולך במסדרון של הישיבה, ולא היה צריך לדעת מה מראה לוח השנה. להתבונן עליו היה מספיק כדי להבין שמשהו מאוד משמעותי וגדול ורציני, ולפעמים גם אפילו חמור, עומד בפתח. אבל כל הסבר פניו החמור היה נעלם כלא היה, כשהיה עובר לידו מישהו. ואז הוא היה מתמלא באור, בחיוך גדול, באהבה, ופונה אל הבחור ואומר לו שלום. אבי מורי סיפר לי על זה, כי הוא גם למד אצלו.
ואותי זה עניין, כאילו, מה, האדם הוא מכונה? אין לו רגשות? הוא מהונדס? עכשיו צריך ככה? עכשיו צריך ככה? ואיפה אני בכל הסיפור הזה? ואני זוכר שהתבוננתי בתהליך הזה יותר מפעם אחת. וזו הייתה חידה בעיניי. האם הוא באמת חמור סבר, או האם הוא באמת שמח? מה הוא לא באמת? כי אי אפשר שבו זמנית יהיה האדם גם ירא וגם שמח. אלו דברים סותרים. אלו מידות מנוגדות. ולא הייתה לי תשובה. הרבה שנים. אבל במשך השנים למדתי אצל רבותיי שהאמונה היהודית ועבודת השם ביהדות היא אומנות לא פחותה מלימוד תורה או מכל לימוד אחר, מכל מקצוע אחר. שלא ביום אחד אתה נהיה מה שאתה. אתה צריך ללמוד, אתה צריך להתמקצע, אתה צריך גם ידע תיאורטי, אבל גם התנסות מעשית. העבודה הרוחנית של האדם בעולם הזה לא מקופחת מהבחינה הזאת. השאלה היא, מהי בדיוק העבודה ואיך מגיעים אליה? נכון, האמת היא ערך עליון. כל חברה תאמר לנו שאמת זו מידה נפלאה, שאי אפשר בלעדיה. נכון, אבל לא תמיד אנחנו משתמשים בה. פעמים שאנחנו פועלים ההפך הגמור מן האמת. למען מטרות טובות ונעלות. על מנת להטיל שלום בין אדם לחברו, בין איש לאשתו. בדרך כלל זה האיש שרוצה להטיל שלום בינו לבין אשתו, לכן הוא לא אומר את האמת, או הפוך. ומביא גם ראיה מן הכתוב, למרות ששם היה מדובר על צד שלישי. כל מידה שנמדוד בה, נגלה שפעמים היא חיובית ופעמים היא שלילית. איך נדע מתי להשתמש בה? אתן לכם דוגמה. כתוב בפרקי אבות, במשנה. אם אין תורה, אין דרך ארץ, ואם אין דרך ארץ, אין תורה. אז אם אין דרך ארץ, אין תורה, כולם מסכימים, כמובן, חייבים, קודם כל תהיה בן אדם, אחר כך תהיה דתי, זה הכל נכון. זה מאורגן אפילו בכתובים. אבל יש כאן סתירה פנימית במשנה. אם אין תורה, אין דרך ארץ, זה אומר שמי שאין לו תורה, לא יכול להיות בן אדם. זה מאוד מקומם, נכון? יופי. סימן שהם בחברה טובה. אבל מצד שני, אומרים שאם אין דרך ארץ, אין תורה. כלומר, אתה לא יכול שתהיה לך תורה אם אתה לא בן אדם. מי שהוא לא בן אדם לא יכולה להיות בו תורה. אז אני שואל, מאיפה נכנסים? כותב רבנו יונה, שאי אפשר שיהיה האדם שלם במידות ובדרך ארץ אם אין בו תורה. אין ספק שאפשר להיות בן אדם גם בלי תורה. התורה עצמה מוכיחה את זה, שאפשר להיות בן אדם בלי תורה. אבל להיות שלם בדרך ארץ, זה כבר סיפור אחר. וכאן מתעוררת שאלה, מה ההבדל בין אדם שיש לו דרך ארץ לבין אדם שהוא שלם בדרך ארץ? ההבדל הוא המסגרת, הגבולות. לכן המידות קרויות מידות כי הן תלויות במידה. אין תכונה אחת באישיות של האדם שהיא תמיד שלילית. אין תכונה אחת שהיא תמיד חיובית. זה צריך להיות במידה, השאלה באיזו מידה. דרך ארץ זהו שימוש במידות על פי ההשקפה של הארץ, על פי הנורמות החברתיות, על פי המוסר האנושי,
וכולנו יודעים שהנורמות והמוסר האנושיים הם משתנים. ולכן אין אמת מידה קבועה, ועל כל גבול שאני אניח יבוא מישהו אחר וישים גבול אחר. כולנו יודעים שיש היום צורות חיים שונות, ושימוש מסוים במידות שלפני 50 או 60 שנה, מי שהיה משתמש בזה, לא היו מסתכלים עליו בצורה חיובית. למשל, היום זה בכלל לא בושה להגיע לביטוח לאומי ולשאול מה מגיע לי. זה מגיע לי. פעם זו הייתה בושה. כי פעם המדינה הייתה אידיאל. המדינה לא הייתה בנק. וכשהמדינה היא אידיאל, אתה לא מתבייש לקחת? מהמדינה לקחת? היום אם אתה לא לוקח, אתה לא מתבייש? זאת אומרת, אני לא אומר מה יותר טוב. אני לא יודע אם זה יותר טוב או זה יותר טוב. גם לא תפקידי להכריע. אני רק מבקש להראות שהמידות, הגבולות שלהם מתרחבים ומצטמצמים על פי דרך הארץ. והארץ דרכה שהיא מתרחבת ומתכווצת ומשתנה. לכן כותב רבנו יונה עליו השלום, היה בן דורו של הרמב"ן. כותב רבנו יונה שדרך ארץ ודאי שאפשר בלי תורה. לעולם לא תסתור התורה דבר הנראה לעין, כותב רבי יהודה הלוי בספר הכוזרי. המציאות מוכיחה שיש אנשים שיש להם דרך ארץ, ולא שאין בהם תורה. הם לא מכירים את התורה, אז איך היא תהיה בהם? אבל הם אנשים טובים. הם תורמים, הם מועילים, הם גומלי חסדים, הם בעלי חמלה, יש בהם רחמים. בטח שיש. אבל הגבולות הנכונים, על פי היהדות, של הדרך ארץ, אינם יכולים לעמוד על מתכונתם בלי תורה. כי התורה, כותב רבנו יונה, היא מציבה את הגבולות המדויקים לשימוש בכל מידה ומידה. אפשר להתווכח על זה. מה פתאום שהתורה תחליט? לא תחליט, הכל בסדר. רק אני מסביר לשיטתו של רבי אלעזר בן עזריה, שהיה נשיא ישראל, למה הוא יתכוון כשהוא אמר, אם אין דרך ארץ אין תורה, ואם אין תורה אין דרך ארץ. מכאן אנחנו למדים שמדידת המידות היא אומנות. מתי להשתמש בקפדנות, מתי ברחמים, כמה, מתי להשתמש בפנים חתומות ומתי בחיוך. יש כללים מאוד ברורים. זו אומנות, וצריך ללמוד אותה. לא נולדים עם זה, וזה גם לא מגיע לבד. האיש שאני מספר לכם עליו עמל על זה במשך כמעט 90 שנה. יום יום. תפילה תפילה. לימוד לימוד. כל רגע, כל יום, כל החיים. ואתם יודעים, תלמידים הם כמו ילדים. אי אפשר לרמות אותם. הורים יכולים להיות הרמאים הכי גדולים, אבל הילדים שלהם יודעים מי הם. אי אפשר לשקר. העבודה הזאת היא אומנות של ממש. אבל יש עוד נקודה. כדי שהעבודה תהיה אומנות, צריך לדעת קודם כל מה תכליתה, ורק לאחר מכן, עם אילו כלים מגיעים אליה. וכאן מתעוררת בעיה. אם תעצרו אנשים ברחוב, אפילו אנשים דתיים, אפילו דתיים מאוד, ותשאלו אותם, מה אתם רוצים? חוץ משלא תהיה תחבורה ציבורית בשבת, ושלא יאכלו חזיר, ראש הממשלה הבא, זאת אומרת, לא משנה, חוץ מזה, מה עוד הם רוצים? מה אתה רוצה? מה אתה עושה? לאן אתה רוצה להגיע? אתם תשמעו כל מיני תשובות, לעשות את רצון השם. האמת, התשובה הזאת לא משכנעת אותי. כי בשביל לעשות את רצון השם, גם צריך סיבה. לא, אם השם אמר צריך לעשות, זה מספיק. זה לא נכון. אתם יודעים שזה לא נכון? כי יש אנשים שיודעים מה השם רוצה, והם לא עושים את זה.
זאת אומרת שזה שהשם רוצה זה כנראה לא מספיק. צריך עוד סיבה. למה שאני אעשה את מה שהשם רוצה ולא את מה שאני? לא בשביל שיהיה לך שכר לעולם הבא. בשביל שלא תקבל עונש. זו הסיבה. באמת. הטיעון הזה גורם ללא מעט אנשים אפילו לכעוס. למה אתם מקטינים את האמונה? מה, כל הסיפור הזה של האמונה והיהדות והתורה הזה, כמה קיבלתי, כמה שילמתי? למה אתם מקטינים? אתם, לשון רבים. כן? למה אתם מקטינים את אלוהים? אלוהים זה משהו גדול. מה, אתה מאיים עליי? כשאני אחליט שזה מתאים, אני אעשה. אז זה צריך לבוא מהאהבה. אתם מכירים את הסט הזה של המשפטים? יופי. הוא נכון. זאת האמת. כי באמת, לעבוד את השם מתוך חשבונאות זה דבר קטן. הבו כעבדים המשמשים את הרב שלא על מנת לקבל פרס. אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס. אתה משרת אצל המלך תמורת התשלום? זה מה שמחזיק אותך שם? זה באמת לא נכון. אז מה המטרה? שמע, אנחנו מאמינים, אלוהים נתן תורה למשה בהר סיני, הוא אמר לקיים אותה, אבא שלי אמר לי, אני מקיים. לא שואלים שאלות. מי שאומר לא שואלים שאלות, הוא לא תלמיד טוב. כי למשה רבנו היו המון שאלות. וממשה עד משה לא תמו השאלות. כי מי שלמד רמב"ם יודע שיש המון שאלות. אולי יש גם תשובות, אבל לא שואלים? בוודאי ששואלים. טוב, אז מה המטרה? אם המטרה זה רק לעשות את רצון השם, אז למה צריך להיות בן אדם טוב? מה הקשר בין עבודת המידות למטרה? ועבודת המידות היא קשה מאוד. רבי ישראל מסלנט, שהיה מחולל תנועת המוסר, לימד את התלמידים שלו, שאם אדם היה בא לעולם רק כדי לשנות מידה אחת בכוחות הנפש שלו, זה היה מספיק. זה קשה מאוד. לעקור תכונה טבעית, לעקור זו מילה קשה, לנתב, להשתמש נכון, לשנות את טבעה של מידה אחת, זו עבודה קשה מאוד. על פי תורת הקבלה, כן בבקשה. מידות הן נרכשות או מולדות? השאלה שלך היא האם מידות הן נרכשות או מולדות. זה לא תשובות, אבל שתי הבחנות נכונות. כלומר, יש כוחות נפש שהאדם נולד איתם. בתורשה הן עוברות אליו. ויש כוחות נפש שהאדם קונה אותם בעבודה קשה ובהרגל. כלומר, ותרגילנו בתורתך. זה לא טבעי לי, אבל תהפוך אותי לרגיל בזה, שזה יהיה טבעי אצלי. כלומר, אם אני אומר על תכונה שהיא נהייתה טבעית אצלי, זאת אומרת שיש תכונות שאני נולד איתן, ויש תכונות שלא. התכונות הטבעיות יותר קשה לאבד, התכונות הקנויות יותר קל. אבל יש גם וגם. לאבד באלף. טוב, אז עכשיו אנחנו מתקדמים שלב נוסף. ואנחנו מנסים להבין מה אומרים המקובלים על תכלית האדם בעולמו. והם אומרים שהאדם נברא כדי להתענג. זו תכליתו. ליהנות. יש פה מישהו שמתנגד לזה? לא. גם אם היה פה מזוכיסט, הוא לא היה מתנגד לזה. הוא היה מתנגד לקביעה שאיך שאנחנו נהנים זה ליהנות. אבל גם הוא רוצה ליהנות לשיטתו. מתוך הסבל. כי סבל זה סוג של תענוג עצום למי שאוהב לסבול. אבל כולנו חפצי תענוג. ואם כולנו חפצי תענוג, זה לא אומר משהו. תסתכלו עלינו. לכל אחד מאיתנו יש גנים שונים. כל אחד מגיע ממשפחה שונה.
כל אחד מגיע מחברה אחרת, לפעמים תרבות אחרת, בדרך כלל גם חינוך שונה ממשפחה למשפחה, שכבה סוציו-אקונומית שונה. אנחנו כמעט לא דומים בשום דבר. וכשאנחנו שואלים שאלה, כל אחד יש לו דעה משלו, ויש אנשים שתורמים גם שתי דעות. נכון? ופתאום מגיע משהו שכולם אומרים אותו דבר. כל האנשים בעולם, ללא הבדל גזע, לאום, דת, מעמד או מין, כולם ללא יוצא מן הכלל, לא משהו שולי, תכלית החיים שלהם, מטרת החיים שלהם, היא ליהנות. זה לא מוזר? בטח לא אצל יהודים. איך יכול להיות ששני יהודים שחולקים בכל דבר, פתאום מסכימים? כי למה הוא בוחר בימין? כי הוא רוצה להציל את המדינה, כי טובת המדינה לנגד עיניו. בכלל, זה שיש כל כך הרבה מערכות בחירות, זה עושה לי מאוד טוב. כי אני חשתי נעזב, נטוש, ופתאום אני רואה שלא רק אלה שבחרתי בהם דואגים למדינה. גם אלה שלא בחרתי בהם, גם הם דואגים למדינה. כולם דואגים למדינה. ומי זה המדינה? זה אני. איך אני יודע שהמדינה זה אני? כי כשהוא אומר שהוא דואג לעתיד המדינה, הוא מתכוון לעצמו. אז למה שאני לא אחשוב על עצמי? בכל תחום אנחנו חלוקים. כשאנחנו מגיעים לתכלית החיים, דתיים, חילונים, חרדים, דתיים לאומיים, כופרים, יהודים, ערבים, כולם חלוקים על הדרך, אבל כולם רוצים ליהנות. זה לא מעורר איזושהי תהייה משמעותית? איך ייתכן כדבר הזה שכולנו רוצים אותו דבר? אומרים המקובלים, זה לא סתם. אם כל מי שנמצא פה, יש לו נקודת חן פה, יכול להיות שאנחנו בני אותה משפחה. אם כולנו מדברים אותה שפה, יש להניח שאנחנו בני אותו עם. אם כולנו רוצים אותו דבר, זה אומר שבני איש אחד אנחנו. כלומר, אם כל בני האדם הם צאצאיו של אדם הראשון, ואת אדם הראשון האלוה ברא כדי שיתענג, אז כל יוצאי חלציו חלוקים בהכל, אבל לא בתכלית הבריאה. אומרים המקובלים, מעבר להשגה שהם השיגו בעולמות הרוחניים, אם תתבונן בעולם ותראה שכל בני האדם מתוכנתים על ברירת התענוג, אולי זה אומר שהמתכנת התכוון שזה מה שהם ירצו. אומרים המקובלים שהקדוש ברוך הוא ברא את הנבראים כדי להיטיב להם. אגב, בעל הסולם עליו השלום, רבי יהודה לייב הלוי אשלג, זכר צדיק לברכה, גם בספר פנים מאירות, הקדמה לפנים מאירות, וגם בהקדמה לספר הזוהר, וגם בהקדמה לתלמוד 10 הספירות, אומר במפורש, במילים האלה, שהשכל מחייב, איך הוא אומר? השכל מחייב שהבורא ברא את הנבראים כדי שהם ייהנו. עכשיו, מי שלא מאמין באלוהים, זה קשור להרצאה אחרת. בסדר. אנחנו קומות, זאת אומרת, אנחנו לא חד קומתי. זאת אומרת, יש מחלקה אחרת, נטפל בזה. יכול להיות שיש תשובה, יכול להיות אין תשובה, אני לא יודע. אבל אנחנו יוצאים מנקודת ההנחה. אם יש אלוהים, בהכרח שהשכל מחייב שהוא ברא את הנבראים כדי להיטיב להם. איך עושים את זה? פשוט מאוד. לא צריך שזה אמונות. לא צריך אבותינו סיפרו לנו. לא צריך תורה. צריך טיפה לחשוב. אומרים המקובלים כך, לאנשים רע באחד משני מצבים. או כשיש להם חיסרון ואין להם מילוי, או כשהיה להם מילוי והיה להם טוב, אבל מישהו לקח להם אותו. נכון? אתם מכירים מצב נוסף שמוגדר כרע בחיים של האדם? מי שנולד עם מום, יש תינוקות שנולדו שלא יכולים ליהנות. נתת דוגמה מצוינת. תינוק שנולד עם מום, לא עלינו, כלשהו, גופני, את אומרת שהוא לא יכול ליהנות. אם הוא סובל, בוודאי שלא. רגע, אני שאלתי שאלה.
הנחתי הנחה, והצגתי אותה למבחן. כדי לענות על השאלה שלך, אני מחוזר להתחלה. אמרתי, לאנשים רע או כשיש להם חיסרון ואין להם מילוי, או כשיש להם מילוי ולקחו להם אותו. כשאדם נולד בלי יד, האם רע לו או טוב לו? את זה אני לא יודעת. אז אני אענה לך, תלוי. אם בכל העולם שלו יש אנשים רק עם יד אחת, לך לא רע שאין לך כנפיים, כי לאף אחד אין. אבל ברגע שתראי שלמישהו יש, תגידי, כזה אני רוצה. ואז זה נהיה לך חסר. כלומר, אם בעולם שלי כל בני האדם הם חסרי יד, אז יד אחת זה נורמלי. ואז לא חסר לי כלום, ואז אני לא מרגיש מזה רע. אבל אם האדם רואה שלכל האנשים יש 2 ידיים, ולא יש אחת, אז הוא מרגיש חסר, ואז רע לו. כלומר, לאנשים רע כשחסר להם, ואין להם מילוי. והאפשרות השנייה, כשהיה להם מילוי, אבל חס ושלום, חלילה וחס, לקחו להם את היד, אני עוד לא סיימתי, לקחו להם את היד. עכשיו, למה הוא נברא בלי יד? אני לא יודע. איך זה מסתדר עם זה שאלוהים טוב? זה גם אני לא יודע. אני כרגע הולך במהלך שלי, אחרי שנבנה את המהלך, תגידי מה לא נכון במהלך. כי יכול להיות שתגידי לי, רגע, אז איך אתה מסביר את זה? לא יודע. אבל זה שאני לא יודע להסביר את זה, זה עדיין לא אומר שהמהלך לא נכון. כדי שהמהלך יהיה לא נכון, צריך לסתור אותו. אז תני לי לסיים אותו, ואז נראה. בסדר? ואז נחזור למה שאת אמרת. בסדר? מקובל עלייך. לא רוצה להשאיר אותך עם חיסרון בלי מילוי, פשוט. לאדם רע, אגב גם לבעלי חיים, באחד משני מצבים, שיש חיסרון ואין מילוי, או כשהיה מילוי ולקחו אותו. עכשיו השאלה היא, אם יש מישהו שיש לו מילוי לתת לנו, והוא לא נותן לנו, זה לא עושה לנו רע? עושה לנו רע. אז למה הוא לא נותן לנו? כי חסר לו. עכשיו, או שהוא פוחד שיחסר לו מחר. למשל, אנשים באים לבקש צדקה. לפעמים אני נותן, לפעמים אני לא נותן. מתי אני נותן? כשאני לא מרגיש חסר. או כשאני לא דואג על המחר, כי השקל שאני נותן לא יגרע או יוסיף בפנסיה. אז אני נותן את השקל. אבל מה יקרה אם אדם בא לבקש ממני משהו שאני צריך אותו עכשיו? אז אני אחשוב פעמיים לתת לו או לא. ואני אחשוב גם על העתיד, אולי אני אצטרך את זה. לא, תשאיר את זה פה. אבל לא השתמשת בזה שנה, תראה, אבל יכול להיות שאני אצטרך את זה יום אחד. אז אני צריך את זה. אז חסר לי. חברים, אתם יודעים מי יש לו ולא נותן? תימני. אתם יודעים מי יש לו ולא נותן? מי שחסר לו. מי שלא מרגיש שיש... מי שמרגיש, נכון. מי שמרגיש שחסר לו, נכון. זה עניין של הרגשה. מסכים איתך לגמרי, גם איתך. הוא מרגיש שחסר לו. כשבעל הבית לא נותן משכורת לפועל, הפועל מרגיש רע. כי הוא ציפה לקבל מילוי והוא לא מקבל. כשהגנב לוקח ממנו את המשכורת, הוא גם מרגיש רע. כי לקחו לו את המילוי שעשה לו טוב. עכשיו, מה הצד השווה בין בעל הבית והגנב? הרי הם לא דומים. בעל הבית רק לא נתן, הגנב לקח, זה משהו פעיל. תשובה, הצד השווה שבהם זה ששניהם עשו את מה שהם עשו, כי להם חסר. לגנב יש הרגשה של חסר, ולכן הוא לוקח, ולבעל הבית או שחסר או שיש הרגשה של חסר, ולכן הוא לא נותן. מסקנה, רע עושה רק מי שחסר לו. מי שלא חסר לו, לא עושה רע. ואלוהים לא חסר לו. לכן אי אפשר שהוא עושה רע. כן, בבקשה. מה שאתה אמרת זה קצת מזכיר לי משהו כמו פרבולה או יותר גדולה, שיש כדור, תמיד הוא נופל לאיזשהו כיוון, או כי מצב באמצע יציב, לא חסר ולא עודף, זה... אתה אומר, חייב שיהיה חסר כדי שיהיה מלא. תמיד יש משהו, תמיד אתה נופל על איזשהו קצה. אז אני חוזר על דבריך. אתה אומר, כדי שיהיה עונג מהמילוי, צריך שיהיה חסר.
אם כל הזמן יהיה מלא, אז בין כה וכה לא יהיה עונג, כי מלא ולא היה חסר שנתמלא. זה נכון. אבל מה באשר למשהו שהחיסרון שלו הוא אינסופי? לכן כל מה שתמלא בו, עדיין יותר בו חיסרון פתוח. וזה מה שמוביל אותי לשלב הבא. בעצם המילוי זה התענוג. רק המילוי. תהליך המילוי. נכון, אין ספק. עכשיו אני רוצה להתקדם שלב. בואו נניח, רק רגע בבקשה, בואו נניח שהאלוה הוא לא חסר, וכיוון שהוא לא חסר, הוא לא עושה רע. אם הוא ברא נבראים, לשם מה הוא ברא אותם? כדי לקחת מהם או כדי לתת להם? או כדי לא לתת להם את מה שהם צריכים? מי לא נותן את מה שצריך למי שצריך? מי שחסר בעצמו. כלומר, אם ראית עולם שיש בו אלוהים ויש בו נבראים, בהכרח שהוא ברא את הנבראים כדי למלא אותם. זאת אומרת שבמצב חסר. הם במצב חסר זמני כדי שיתמלאו. כן, בבקשה. הוא בורא הכל, הוא בורא רע. נכון. כתוב, עושה שלום ובורא רע. מה זה בורא רע? בורא את החיסרון. מצב החיסרון הוא רע עד שהוא מקבל מילוי. לכן אם ראית עולם שהאלוה שלא עושה רע, ברא בו נבראים חסרים, זה על מנת שימלא אותם. זה ברור או לא? ברור. יופי. עכשיו עוד שאלה. אם אלוהים ברא את הנבראים כדי למלא אותם, כי הוא רוצה להיטיב להם, כמה מילוי אלוהים יכול לתת לנבראים? בלי סוף. בלי סוף. ואם העונג הוא תוצאה של מילוי החיסרון, ואלוהים רוצה שאנחנו נתענג, ויש לו מילוי לתת לנו בלי סוף, אז איזה גודל חיסרון הוא עתיד לברוא בנו, כדי למלא בנו את המילוי האינסופי? בלי סוף. נכון. לכן אנחנו מרגישים שכל מה שיש לנו לא מספיק. והנפש לא תמלא. יש לו מנה רוצה 200, זה לא מידה רעה. זה טבעי. זה סימן שאתה בריא. זאת אומרת, אתה רוצה כל הזמן עוד, סימן טוב לך. סימן שהרצון האינסופי שלך חי, בועט, נושם, קיים, חי. שאלה אחרונה. אם האלוה יתברך ויתעלה שמו, הוא לא חסר, והוא אין סוף ואין מונע לרצונו. והוא יכול למלא את האדם באין סוף של מילוי. והאדם חסר אין סוף של חיסרון כדי להתאים את החיסרון למילוי. האם אפשר שיש שני אין סוף? אם יש שני, מה יש ביניהם? סוף. כי אם אין גבול הם אחד. נכון? אז אם אלוהים הוא האין סוף, והוא רוצה למלא בנו עונג אינסופי, והוא האינסוף היחיד, אז במה רוצה האלוה למלא את החיסרון האינסופי של הנבראים? בעצמו. נכון, בעצמו. שהאדם לא נברא, אומר רמח"ל עליו השלום, אלא להתענג על השם. למה על השם? זה כי אתה דתי. לא, בכלל לא קשור לדת. אתה יודע למה להתענג על השם? כי השם הוא אין סוף. וכל מילוי שהוא לא אין סוף כהשם אלוהינו, יותיר בך הפרש שלא יאפשר לך ליהנות. ואם תמצא בסין, עכשיו יש קורונה שם, זה קצת מסוכן, אבל אם ייצרו בסין אין סוף אחר, תחליף. אבל עד היום יש רק אין סוף אחד. ולכן אם יש לך חיסרון אין סופי, כל עוד שלא תחווה את הרגשת השם, לא תרגיש רוגע. גם אם יהיה לך כל המילוי החומרי, גם אם יהיה לך כל המילוי הרגשי, את תחושת העונג השלמה לא תרגיש. כי עדיין יש בך חיסרון שכל העולם כולו לא יכול למלא, כי יש לו סוף. תכלית הבריאה היא, בלשון הקודש מילה אחת, דבקות. מהי דבקות? הרגשת השם. להרגיש בחוויה, לא בשכל, את הקדוש ברוך הוא.
זה קוראים דבקות. או הרמב"ם כותב במורה שהדבקות הזאת זה כשהשפע האלוהי חל על האדם. כלומר, שאדם מרגיש את השם איתו. אז למה זה לא עובד? זה לא עובד מסיבה פשוטה. כי אנחנו לא דומים, אנחנו והשם מתברך. וכשלא דומים, לא מרגישים. כי רק כשדומים, מרגישים. וכפי שדומים, כך מרגישים. קורא לזה בעל הסולם השתוות הצורה. כשאתה, יש לך מכנה משותף עם מישהו, כגודל וחשיבות המכנה המשותף, כך תרגיש אותו. יש לך תחביב משותף איתו, אז במסגרת התחביב הזה, אתה תרגיש קרבה אליו. יותר גדול, קרבה יותר גדולה. לא מרגיש בכלל, אין מכנה משותף, זוגיות. זאת אומרת, כן. כלומר, המכנה המשותף הוא זה שמייצר את תחושת הקרבה, את אני מרגיש אותך. על מי אנחנו מרחמים? על כל אדם? לא. לא. למה לא? אתה מרחם על רוצח? על רוצח לא מרחמים. לא מרחמים. גם מרחמים. גם מרחמים. שטויות, כמו הנוצרים, נותנים את הלחי השטויות. קודם כל זה לא שטויות. את יודעת למה זה לא שטויות? כי מישהו חושב ככה. נכון. אבל, כמובן, את אומרת זה בלעת הוויכוח. אבל, אצל יהודים זו תכונה מוכרת, יחסית, שמרחמים גם על אויבים. זה בסדר, יש לנו המון רחמים, כי מרוב שסבלנו, יש לנו המון רחמים לכולם. אבל, אנחנו לא מרחמים על כל אחד לשיטת כולם. הרחמים מתעוררים כאשר אנחנו מבחינים באדם שסובל, אבל על פי אמת המידה הערכית שלנו, הצדק שלנו לא מגיע לו לסבול. כי אם אנחנו נחשוב שמגיע לו, אנחנו לא נרחם. רחמים מתעוררים שמשתלבים הסבל וחוסר הצדק. אז למה את אומרת בצדק שפעמים אנחנו מרחמים על האויבים שלנו? אנחנו אומרים, על פי הצדק שלנו, הם סבלו מספיק. זאת אומרת, גם בשביל אויבים הם סבלו מספיק. אז גם עליהם נרחם. אולי, לא אני. אבל מי שכן, בסדר? רק רגע, מחילה. תרשי לי בבקשה להתקדם. אנחנו מרגישים קרבה, רגש, חוויה של מישהו שנמצא בחיים שלנו, כשיש לנו איתו מכנה משותף. למה אנחנו מרחמים עליו? כי יש לנו איתו מכנה משותף. הערכים שלי והערכים שלו דומים. לכן לא מגיע לו לסבול. אבל אם הוא לא מחזיק בערכים שלי, אז בטח שמגיע לו לסבול. לא רק שמגיע לו לסבול, הוא חוזר הביתה מאושר ואומר, יש צדק בעולם. יש צדק בעולם. כן. ישמח צדיק כי חזן הקם. רק רגע, מחילה. אז כשאנחנו מדברים על הרגשה, גם האנושית, אנחנו מדברים על מכנה משותף. אנחנו לא מרגישים את השם יתברך ויתעלה, כי אין לנו איתו מכנה משותף, כי הוא לא חסר, ואנחנו, כל מה שאנחנו זה רק חסרים. אז אנחנו הפוכים ממנו. לכן אנחנו לא מרגישים אותו. אז אומרים המקובלים, אז מה צריך לעשות כדי להרגיש אותו? מי היה גדול המקובלים בכל הדורות? לא. רבי עקיבא. יותר ממשה. כי כשרבי עקיבא לימד תורה, משה רבנו לא הבין. לא הבין. כתוב לא הבין. לא היה מבין משה מה אומר רבי עקיבא. עד כדי כך שהוא חזר לקדוש ברוך הוא ואמר לו, ריבונו של עולם, יש לך כזה בן אדם, אתה נותן תורה על ידי. אז הקדוש ברוך הוא לא אמר לו, לא, אתה יודע יותר ממנו. לא. נכון. חזור לאחוריך, אמר לו. אל תתערב בחשבונות שלי. אם זה היה נכון, אז הוא אמר לו, מה פתאום? זה יותר ממך, אני רק הסתרתי ממך את זה. היחיד שנכנס לפרדס בשלום ויצא בשלום, זה רבי עקיבא. ורבי עקיבא, אחרי שעשה סיבוב בכל פרדס התורה, יצא בשלום ואמר, ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה. אני שואל אתכם, בן אדם נכנס 50 שנה, יושב, לומד תורה,
מה אני אגיד לכם, עופות נשרפים מעליו. ואחרי 50 שנה הוא יוצא, אתה כמה לשמוע את התובנה שלו. יוצא ואומר, ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה. תגידו לי. מי זה רעך? קודם כל רעך שאתה חושב שהוא רעך, אחר כך נרחיב את זה, אבל קודם כל מי שאתה חושב. עכשיו, אם תסתכלו, תראו, דבר מאוד מעניין. חז"ל מדברים בצורה חריפה מאוד, נוקבת מאוד, על כבוד הזולת. מאיפה המשפט הזה? מי שמלבין פני חברו ברבים אין לו חלק לעולם הבא. אתם יודעים על מה אדם מפסיד את חלקו לעולם הבא? על עבודה זרה. אפילו על רצח, בן אדם לא מפסיד את חלקו לעולם הבא. או לעולם יטיל אדם עצמו לכבשן האש, ולא ילבין פני חברו ברבים. אנחנו רואים בתורה, התורה מלמדת אותנו, עד היכן צריך להיזהר בשלא לבייש. כתוב שיעקב אהב מאוד את רחל, ולבן ידע שאם הוא יעבוד בשביל רחל, כשהוא יקבל את רחל הוא יעזוב את חרן. וכולם ידעו שזה שהיהודים הגיעו לחרן, זה גרם לפריחה כלכלית. כל תושבי חרן ידעו את זה. והם נורא דאגו, מה יהיה? אז הוא אמר, תראו, אני לא יכול לעכב אותו. הוא קיבל ויזת עבודה ל7 שנים. זהו, הוא חוזר הביתה. אמרו, חייבים לעצור אותו, את האיש הזה חייבים. ניחשתי, אומר לבן ליעקב, ויברכני השם בגללך. כולנו פה בחרן יודעים שכל הברכה שיש לנו, זה רק בגללך. רק בארץ לא יודעים. איך משאירים אותו? אמרו לו השכנים, תקשיב, תן לו את לאה. מה תן לו את לאה? אבל נתתי לו מילה. אמרו לו, אנחנו רמאים. טובת המדינה לנגד עינינו. תן לו את לאה. מה יהיה? אז הוא צריך שיהיה פה בשביל רחל, מה יהיה? עכשיו, כשלאה נכנסה לחופה, רחל ידעה מה הולך להיות. היא ידעה מה יקרה ללאה. כי לרחל ידעה מי זה אבא שלה. אז היא עשתה תוכנית ב'. אם הוא ייתן לך את לאה אחותי, אז אני אתן לך סימנים, ואנחנו נדע שזה לא אני. וכיוון שהיא ראתה שלאה נכנסת לחופה במקומה, היא נתנה לה את הסימנים. ואחרי שיעקב בבוקר רואה והנה לאה, אז הוא בא ללבן ואומר, למה רימיתני? תגידו, זה נשמע לכם רציני? ללבן? את לבן אתה מכיר. איפה רחל בכל הסיפור הזה? היא שיתפה פעולה. איפה היא? למה אתה לא בא אליה בטענות? והתשובה? כי לא היה לו מה להגיד לה. מה הוא יגיד לה? למה נתת לה את הסימנים? זאת אומרת למה? שלא תתבייש. אז מה אתה רוצה? זאת אומרת, השלא תתבייש זו תשובה כל כך טובה שיעקב מבין שאין לו סיבה בכלל ללכת לרחל. הבעיה שלו זה עם לבן שגרם למצב שהיא תהיה בושה, ואז... זאת אומרת, אתה רואה שהתורה מלמדת אותנו שהרגישות של האדם לחברות צריכה להיות כל כך גבוהה, שעד כדי כך שרבי עקיבא אומר כלל גדול בתורה. למה זה כל כך גדול? כי בלי בן אדם לחברו, אדם לא יגיע לדבקות בהשם. כי הרי הדבקות בהשם תושג רק על ידי השפעה, נתינה, הידמות לבורא, צמצום כוח הנטילה שמעיד על חיסרון, והעצמת כוח הנתינה שמעיד על שלמות. אם אין חברו, למי תיתן? בן אדם לחברו זה קרש הקפיצה של האדם להרגשת השם. לכן לא טוב היות האדם לבדו. אנחנו צריכים לבנות לו חברה. מי? קודם כל בת הזוג, בן הזוג. זה החברה, זה ואהבת לרעך כמוך הראשון. אנחנו את הראשון לוקחים בוודאי, ככה לוקחים ביד השני, אבל זה מתחיל בבית.
בן אדם לחברו ביהדות זה לא כדי שהחברה תהיה יותר איכותית. בן אדם לחברו ביהדות זה כי בלי זה אין לך אפשרות להגיע לאלוהים. דרך ארץ קדמה לתורה, זה אומר שכדי שהאדם יגיע לאלוהים חייבת להיות לו עבודה, חייב להיות דרך ארץ. וזו התכלית. התכלית היא להגיע להרגשת השם, והיא עוברת במצוות התורה, שבין אדם למקום ובין אדם לחברו, כשהדגש הוא על בין אדם לחברו, אבל גם על בין אדם למקום, שהמצוות של התורה מניחות את הגבולות, תוחמות את צורת השימוש בכל מידה ומידה, כשהמטרה היא ואהבת לרעך כמוך. זו נקודה אחת. התהליך, איך זה קורה, זה מה שרציתי לומר. איך מתקדם הקשר של האדם עם אלוהים? כלומר, מה, יום אחד פתאום אני מרגיש? או שזה תהליך? אחרי שידענו את המטרה, אנחנו צריכים לבדוק את הכלים. הקשר של הנברא עם הבורא, יש לו מדרגות. עכשיו, כמו בפרק הקודם, צריך לדעת, כמו שמי שלא מאמין באלוהים לא יכול להתחיל לעסוק בו, מי שלא מאמין באלוהים לא יכול להתחיל לנהל איתו קשר. אבל מרגע שהאדם מאמין באלוהים, מתחיל הקשר. ואיך הוא מתנהל? בשלב הראשון, הקשר של האדם עם אלוהים הוא קשר ילדותי. הוא קשר של יראה. איזו יראה? יראת העונש. את זה כל ילד מבין. ילד לא צריך שכל כדי לפחד מאש. כלומר, יראת העונש, מרגע שאנחנו יודעים שיש מעניש, מרגע שאנחנו יודעים שיש עונש, לא צריך יותר מזה שום דבר. הבעיה שלנו שלא תמיד אנחנו יודעים שיש בורא, לא תמיד אנחנו יודעים שהוא רוצה משהו, ולא תמיד אנחנו יודעים שמי שעובר על מה שהוא רוצה נענש. אבל אם כל זה ברור לאדם, תהי יראתו על פנינו לבלתי נחתה. לאין לאנשים תאווה להכניס יד לאש. כי העונש מוחשי וברור. זוהי יראת העונש. היראה הקלה ביותר, כותב רמח"ל בפרק יראת חטא, הכי קל והכי נמוך. זה פשוט טבעי. זאת אומרת, מרגע שאתה יודע את אלוהים, מרגע שאתה יודע את תורתו, הסיפור נגמר. הנקודה היא שזו רק הנקודה ההתחלתית. כשהאדם מתקדם, הוא עולה קומה נוספת. כי יש כמה מאמרים ופסוקים שלכאורה לא מסתדרים עם מה שאמרנו עד עכשיו. כתוב ככה: הן יראת השם היא חוכמה. זאת אומרת, יראת השם זו חוכמה גדולה. איזה חוכמה גדולה זה לא להכניס יד לאש כשנשרפים. זה אינסטינקט חייתי, זה לא קשור לחוכמה. הן יראת השם היא חוכמה. או מה שאומרים חז"ל במדרש, שמה שעשתה החוכמה עטרה לראשה, עשתה ענווה עקב לסולייתה. הבנתם? יופי. מה? לא הבנתם? לא. כתוב בפסוק, ראשית חוכמה, יראת השם. אז מה עשתה החוכמה עטרה לראשה? את היראה. בקצה החוכמה, בראש החוכמה, ראשית חוכמה, מה מעטר את ראש החוכמה? יראת שמיים. והיראת שמיים היא עקב של הענווה. מה שעשתה החוכמה עטרה לראשה, היראה על החוכמה, עשתה ענווה עקב לסולייתה, שנאמר,
מה נאמר? עקב ענווה יראת השם. זאת אומרת, העקב של הענווה והראש של החוכמה זו היראה. עכשיו, אני לא מבין, שלפחד מעונש צריך חוכמה גדולה. אומר הרמח"ל עליו השלום, היראה השלמה יותר, שהיא קשה להשגה, היא יראה שדורשת חוכמה. יראת הרוממות. מה זה יראת הרוממות? אומר הזוהר הקדוש, יראה בגין, לא בגין, בגין, זה מתנס בגין, לא? בגין דהי הוא רב ושליט. ואימא? בגלל שהוא גדול ושולט. זאת אומרת, יראת הרוממות זה לא פחד. יראת הרוממות זה היראה שאופפת את האדם כשהוא עומד ליד מי שהוא גדול בעיניו. אתן לכם דוגמה. יש כיבוד הורים ויש מורה. שני דברים שונים. בשולחן ערוך, ביורה דעה, יש עד היכן מרה גם, עד היכן כבודם ועד היכן מורם. מה זה מורה? פחד. מורה זה לא פחד. לא? מורה זה יראת רוממות. היום קצת קשה להגדיר יראת רוממות, כי אין מרוממים בעולם שלנו, כי כולם נמוכים, כי אנחנו הכי רמים ונישאים. אבל נגיד שמסדרים לו פגישה עם מסי, למשל. למה את צוחקת? אותי זה לא מעניין. אותי זה לא מעניין. טוב, אז זה עם מה שמו לברון ג'יימס. מי זה? לא מכיר? לא. מכיר. מסי זה היהודי. יהודי מסי. מה זה משנה? בזוס. יותר טוב. מכירה את בזוס? מוזס? בזוס. הוא האיש הכי עשיר בעולם. נו, מה זה עוזר לי? לא, הוא אמר לך שאם את צריכה משהו הוא פה. אז את קצת מתרגשת, נכון? ועד שאת עומדת מולו, בשר ודם, שיסודו מאפר, ועוד לפני שסופו לאפר אפשר שכל לחמו יפסיד, את רועדת ככה, מפחד, מה יכול לעשות לך? כי את מאוד מעריכה את האישיות של הכסף שלו. למה אתה פונה אליי? זה לא את? טוב. איך נגדיר יראת רוממות? כשאתה רואה אדם שלם, שלם, מלאך, אתה עומד נפעם מולו. אתה לא פוחד ממנו. אתה מתבייש שהמלך הגדול הזה בחר בי לעמוד לפניו, לשרת אותו. אנחנו לא מכירים מושגים כאלה, כי אין אצלנו מלוכה. אבל יראת רוממות זה לא פחד. יראת רוממות זו תחושה של עושר עצום, שזכיתי לעמוד במחיצתו של מי שבעיניי הוא רם ונישא, ואני צריך להתנהג בהתאם, ולחלקל את צעדיי, ולשים לב לכל דבר שאני עושה, כי אני מייצג אותו. זו יראת רוממות. אז למה זה קשה להשיג יותר מיראת העונש? כי יראת הרוממות תלויה בחוכמה. כי כדי להכיר את אלוהים צריך חוכמה. ולא לכולם יש. לכן יראת העונש הרבה יותר קל להשיג מיראת הרוממות. יראת הרוממות היא נולדת מאהבה. למה מאהבה? אומר הרמב"ם בהלכות תשובה, ואינו אוהבו אלא בדעת שידעהו. כלומר, כדי לאהוב מישהו אתה צריך להכיר אותו. נכון? הבעיה היא שכשאתה מכיר אותו, אתה ירא מרוממותו. אז אתה מאוהב וירא. זה שני דברים סותרים. אתם זוכרים את המשגיח מתחילת השיעור? שהיה גם מחייך מאוד וגם ירא מאוד, ואמרנו שזה סתירה. הנה הגענו לסתירה נוספת. איך אפשר לאהוב ולירא?
ויש כאן קונפליקט יותר גדול, שבגללו לעולם יהיה אדם ערום ביראה. חכם מאוד, פיקח מאוד ביראת השם. למה אין בור ירחת? בור לא יודע להיות מפחד מעונש? בטח שיודע. גם ילד קטן מפחד מעונש. לא עם הארץ חסיד? למה לא? כי צריך חוכמה. למה צריך חוכמה? פשוט מאוד. הן יראת השם היא חוכמה. הפחד הוא משתק. כשאדם פוחד, הוא עסוק במושא הפחד שלו. הוא פוחד לטעות. כשאבא עושה חשבון, והוא מאוד מפחד לטעות, נכון? כל אבא, לא? והבן שלו אומר לו, אבא, אל תפריע לי, עכשיו אני באמצע חשבונות. למה? כי הוא פוחד לטעות. כשאדם נמצא במלחמה, בזמן הלחימה, לא בהפוגה, בזמן הלחימה, אין לו יצרים. הוא פועל כמו מכונה. ואם יש לו איזה רצון אחד שדוחף אותו, זה להישאר חי ולחזור הביתה. לא מעניין אותו כלום. לא מי יהיה בהוואי והומור, וזה בהפסקה, לא מעניין אותו. מי יבוא איזה אמן, זה לא עסק שלו. הוא רוצה לחיות. הפחד מצמית את החשיבה של האדם וממקד אותו. זה מין אולי יצר הישרדותי כזה, ממקד אותו במטרה שלו. אדם שהוא ירא אלוהים, הוא בסכנה גדולה. כי מי שאלוהים נמצא בחיים שלו עד כדי כך שהוא ירא את קיומו, חוץ ממנו הוא לא רואה אף אחד. ואם הוא לא רואה אף אחד, איך הוא יגיע אליו? שהרי בלי בן אדם לחברו, לא מגיעים לקדוש ברוך הוא. אנחנו רואים תופעה מאוד מעניינת. אני לא רוצה ללמד קטרוג על אף אחד. אני מדבר באופן כללי. אבל אתה יכול לראות לפעמים אצל אנשים, דווקא אנשים שהם שומרי מצוות. אתה יכול לראות שהזהירות שלהם, בבין אדם לחברו, לא כולם, חלילה. אתה יכול לראות שהזהירות שלהם בין אדם לחברו, היא לא כמו, אתם מכירים את המשפט הזה, לפני שאתה נזהר מה אתה מכניס לפה, תזהר מה אתה מוציא מהפה? זה בעצם סיכום של כל מה שאני אומר. כלומר, אתה כל כך מקפיד על מה שאתה מכניס לפה, אתה לא אוכל את זה, וזה, את ההקשר הזה, אני לא רואה. ומה שאתה מוציא מהפה, אין חשבון? זו באמת שאלה. אני מדבר עליי. למה אנחנו, יש לנו אמת מידה מחמירה כל כך למצוות שבין אדם למקום, הוא לא אוכל. עכשיו, רבנות זה לא טרף, חס ושלום. זה כשר לגמרי. טוב, אז לא מהודר, אז מה זה לא מהודר? סומכים על דעות מקלות בדברים מסוימים, אבל זה כשר. לא נוגע בזה. אז אני מצפה שתהיה אותה אמת מידה לבן אדם לחברו. מצד שני, אתה רואה אנשים שמה הם מכניסים לפה, הם בכלל לא נזהרים. אבל מה שמוציאים מהפה, כל מדוד. ואתה שואל את עצמך, איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? והתשובה פשוטה. מי שהיראה היא בת ביתו, קשה לו לראות את המרחב. הוא עסוק במה שהוא ירא. והוא ירא אלוהים, והוא עסוק רק בו. והוא לא יודע שכדי להגיע אליו, הוא חייב לראות את הזולת. וזה ההבדל בין ירא העונש לירא הרוממות. ירא העונש לא רואה אף אחד. וזו הדרגה הנמוכה. אבל מי שזכה להגיע ליראת הרוממות, יראת הרוממות הוא לא ירא בגלל עונש. הוא ירא בגלל בגין דאי הוא רב ושליט.
אז מה הוא רוצה? מה בראש מעייניו? לעשות את רצון השם. מי שרוצה לעשות את רצון השם, הוא בודק כל הזמן מה השם רוצה ממני עכשיו. עכשיו עובר מולי בחור, בן 17. מה הוא אמור לראות? איזה משגיח רוחני הוא אמור לראות? האם הוא אמור לראות משגיח רוחני שמשדר פחד, כדרות, או האם זה שמייצג את עבודת השם צריך לייצג בעיניו אור ושמחה? במילים אחרות, מה הילד הזה השם בעבירות שלי? ככה מתנהג אדם שלם. אדם שלם זה האדם שהבן אדם לחברו שלו, זה היראת שמיים שלו. ובשביל זה צריך עורמה, צריך חוכמה, כי כדי להגיע מיראת העונש ליראת הרוממות, לא מספיק פחד. להפך, צריכה אהבה לסלק את הפחד, וביחד איתה יראת הרוממות. האהבה והיראה. ככה אנחנו אומרים בתפילה, נכון? לאהבה וליראה את שמך. כי האהבה מולידה יראת הרוממות. כי כשאני אוהב, אני רואה את המעלות העצומות בנאהב, ואז אני ירא, כמו משה רבנו, שכשהוא רואה את הקדוש ברוך הוא בסנה, הוא הולך אחורנית. נמצא שהעבודה היא לא רק קשה, היא גם מורכבת. היא דורשת מן האדם שימוש בכלים הפוכים בדרכו אל הקדוש ברוך הוא, בדרכו אל הדבקות. ואהבת לרעך כמוך זה כלל גדול בתורה. לכן מי שרוצה להגיע לקדוש ברוך הוא חייב לעבור דרך בן אדם לחברו, אבל הוא לא יכול לעבור בבן אדם לחברו בלי תורה. אם אין תורה, אין דרך ארץ. כי הדרך ארץ של מי שאין בו תורה, יש לו דרך ארץ. אבל הוא לא שלם בדרך ארץ. מה ההבדל? המניע של מי שהולך בדרך הארץ, קורא לזה רבנו עובדיה מברטינורה, יישוב העולם. כתוב, יש משנה בפרקי אבות, שלי שלך ושלך שלי, כמדומני עם הארץ, נכון? שלי שלי ושלך שלך, מידת סדום. כן? שלי שלי ושלך שלי, רשע. שלי שלך ושלך שלך, חסיד. למה שלי שלך ושלך שלי זה עם הארץ ולא קומוניסט? שלי שלך ושלך שלי זה יישוב העולם. לכן זה נקרא עם הארץ. זה אדם שדואג לקיומה של הארץ. זה לא מילה שלילית בהקשר הזה. הוא אדם שדואג לארץ. שלי שלך ושלך שלי. כלומר, המטרה, המניע שלי זה יישוב העולם. מי שרוצה להגיע לקדוש ברוך הוא, לא נוהג בדרך ארץ בגלל יישוב העולם. יישוב העולם זה על הדרך. למה אני דואג ליישוב העולם? כי כשאני דואג ליישוב העולם, אני מתדמה לקוני. וכשאני מתדמה לקוני, אני מגיע אל הדבקות. ולכן, הבן אדם לחברו של ירא השם, זה לא יישוב העולם, זה עבודת השם שלו. ומי שזכה להגיע למדרגה שעבודת השם שלו זה לא רק הנחת תפילין, אלא זה גם בן אדם לחברו, הוא נזהר בבן אדם לחברו בדיוק כמו שהוא נזהר בן אדם למקום. הבעיה היא שעד שמגיעים למדרגה הגבוהה ונשארים במדרגה של היראה הנמוכה, אנחנו חווים את הקונפליקט הזה שאנשים אומרים, תוריד את הכיפה. מכירים את זה? מה הם מתכוונים להגיד בתוריד את הכיפה? יש מלכוד בתוריד את הכיפה. כי אם אתה אומר תוריד את הכיפה, זה אומר שאתה מצפה ממי שיש לו כיפה לראש להתנהג יותר טוב ממך. וזה כבר מקומם. למה מי שיש כיפה יותר טוב ממני? אם הוא מתנהג בדיוק כמוך, אז למה אתה אומר תוריד את הכיפה על הראש? לא, אני מדבר לשיטתו. יש בזה מן האמת. כי הבן אדם לחברו,
של מי שיש לו כיפה זה לא יישוב העולם, זה עבודת השם. ואני מצפה ממי שהבן אדם לחברו שלו זה עבודת השם, להתנהג לפחות כמו מי שהבן אדם לחברו שלו זה יישוב העולם. אז מה הנקודת זכות שאני מלמד על עצמי, אם אני לא מתנהג ככה? שכיוון שמי שעסוק בעבודת השם בתחילת דרכו, הוא עמוס ביראה, במינונים גבוהים, הוא פחות שם לב לסביבה. ולכן הוא פחות רגיש. אבל זה מהפחד. זה לא בא מהזלזול. לכן, מה שעשתה החוכמה עטרה לראשה, עשתה הענווה עקב לסולייתה. הן יראת השם מחוכמה, כי מי שרוצה להחזיק ביראה צריך להחזיק ראש. ובשביל זה צריך חוכמה. ואני זכיתי לראות בן אדם כזה, שזכה להגיע ליראת הרוממות, ואפילו ליראת חטא, לא שאני מודד, אבל אני מתאר לעצמי גם ליראת חטא, שהיא הדרגה הכי גבוהה והכי קשה. ועדיין הסתכל על בחורים צעירים שרחוקים ממנו שנות אור, ברגישות כל כך גבוהה, שאי אפשר שהיא תבוא מדרך ארץ רגילה, אלא מאהבת השם ורוממותו. לכן, גם האהבה וגם היראה הם כלים הכרחיים שזקוקים להגה ולנהג שיש בו חוכמה. לכן אמרו חז"ל, אין בור ירא חטא. לא כתוב ירא עונש. ירא עונש גם בור יכול להיות. להגיע למדרגה שהיא מעל יראת הרוממות, זה צריך חוכמה גדולה. כדי להגיע לאהבה וליראת רוממות, שהבסיס הוא חוכמה, כדי להגיע ליראת חטא. כן, בבקשה. חסרה לי בכל התזה שלך, הצניעות, ההסתפקות במועט, הענווה. קודם כל, אני חוזר על שאלתך. חסרה לך בתזה שלי, המידות האלה. כך במקור, המידות צניעות, ענווה והסתפקות במועט. אז אני הייתי מאוד שמח שזו תהיה התזה שלי. לצערי הרב אני לא חתום עליה, אבל היא לא שלי. אבל עדיין אתה אומר שחסרה לך במהלך הזה ההתייחסות לתכונות האלה. הצניעות, הענווה, הן מידות הכרחיות, אבל הן לא המידות שבהכרח קשורות לבן אדם לחברו. ולכן אנחנו לא עסקנו בהן. רמח"ל. בסיסיות? מידות בסיסיות? תלוי. בספר מסילת ישרים, הרמח"ל מונה את המדרגות במסילה של מי? של הישרים. מי הם הישרים? אלה שרוצים להגיע לקדוש ברוך הוא. אז הוא מתחיל ככה. תורה, שמביאה לידי זהירות. זהירות זה להיזהר בדברים הגדולים. אחרי זה באה הזריזות, שמביאה לנקיות, שזה בעצם כמו הזהירות, אבל גם הדברים הקטנים. דקדוק בפרטים. סוף מידת הנקיות, זה עד כאן צדיקים. מכאן חסידים. זאת אומרת, מי שרוצה להיות רק צדיק, לא צריך לקרוא את כל המסילת ישרים, מספיק הוא קורא עד סוף מידת הנקיות, הוא צדיק. עכשיו, אם אתה רוצה שדרוג לביזנס, רוצה חסיד, אז זה כבר גם הכוונה, לא רק המעשה. ואז מתחילה מידת הפרישות והטהרה, טהרת הכוונה, פרישות מהמותרות. ואחרי הפרישות ואחרי הטהרה מגיעה החסידות, ואז מגיעה הענווה. הרמח"ל מרגיש בזה, והוא אומר, זה לא מדויק, כי כבר במידת הנקיות דיברנו על השלילה שבגאווה. אבל יש גאווה למי שנמצא שם, ויש גאווה למי שנמצא פה. במידה של לשמה, של חסידות,
יראת הרוממות, כשאדם מרגיש שהוא עומד ליד מלך רם ונישא, זה מעורר בו ענווה. מצד שני, כבר במידה הקודמת, הנקיות, כבר שם צריך לדקדק גם במידות, ושם הוא מונה את הצניעות ואת הגאווה, שהוא צריך להרגיל עצמו בהם, מצד המעשים החיצוניים. אבל הכוונה היא כבר מגיעה מאוחר יותר. לכן אין ספק שאדם צריך לנהוג בענווה, ענווה היא הבסיס, אומר הרמב"ן, לכל המידות הטובות. אמר רבי אלימלך מליז'נסק, בתפילה שחיבר, אדרבה, תן בליבנו, שנראה כל אחד מעלת חברנו, ולא חסרונו. ושנדבר כל אחד את חברו בדרך הישר והרצוי לפניך. למה? לא, כדי שנזכה לעשות נחת רוח אליך. שמתם לב מה הוא אמר? את כל מה שאמרנו במשפט קצר שאפילו עשו ממנו שיר. שהבן אדם לחברו, שנראה כל אחד מעלת חברנו ולא חסרונו, ושנדבר כל אחד את חברו בדרך איזו? הישר והרצוי לפניך. ומה המניע? שיהיה הכל נחת רוח אליך. ערב טוב לכולם. תודה רבה. יש לך שאלות?